המקדש של הר צ'אנגמאי. זהו מקדש צ'אנגמאי על ההר. המקדש של ההר הגבוה מעל צ'אנגמאי. הכל מצופה זהב. ליווי צמוד של משה צ'אנגמאי. לא להחמיץ. המקדש מעל צ'אנגמאי מקדש הזהב על ההר שצופה מעל צ'אנגמאי. אלה הרעפים של המקדש החדש, של הגג החדש של המקדש. עוד מעט אני אכתוב את הבקשה שלי על אחד הרעפים, וישימו את זה על הגג של המקדש. הברכה שלי.